אהלן, אני נחשון נויברגר, יועץ משכנתאות. ליוויתי למעלה מ-2,000 משפחות המשכנתה הכי טובה עבורם. היום נדבר על ריבית משתנה צמודה למדד. מה זה אומר? חושך בעיניים. בואו נעשה את זה פשוט. ריבית משתנה זה אומר ריבית שיש לה נקודת שינוי אחת לשנתיים, 3, 4, 5, יש המון מסלולים, וכדאי לשים לב אליהם. מה זה אומר שהיא משתנה? הריבית מורכבת משני חלקים. יש את החלק של המרווח, או מה שנקרא התוספת, ויש את החלק שנקרא עוגן. העוגן זה חלק שמושפע משוק ההון. לא נסבך אתכם. בשורה התחתונה, יכול להיות שלקחתם היום משכנתה במסלול של ריבית משתנה, בריבית של 4%, ועוד 5 שנים בנקודת השינוי, העוגן ישתנה, והריבית שלכם תעלה ב2%, או שהיא תרד ב2%. שני הדברים האלה יכולים לקרות. לכן חשוב להיות עם יד על הדופק ולהתייעץ עם אנשי מקצוע מה נכון לעשות. עכשיו אמרנו גם משתנה וגם צמודה למדד. מה זה הצמדה למדד הזאת? יש מדד במדינה שנקרא מדד מחירים לצרכן. המדד הזה משתנה כל חודש. יכול לעלות ויכול לרדת. בדרך כלל הוא עולה. זה אומר שאם לקחתם ריבית משתנה, נניח בריבית של 3%, והיא גם צמודה למדד, והמדד לצורך העניין הוא 2% בשנה, אתם צריכים להסתכל על המסלול שלכם כאילו לקחתם מסלול בריבית של 5%, 3% ריבית, 2% הצמדה. למה זה חשוב? הבנק לא תמיד מספר על זה, ואנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו לוקחים במשכנתה שלנו. יש לזה משמעויות של אלפי שקלים בחודש ומאות אלפי שקלים לאורך השנים. אל תעשו טעויות. משכנתה זה דבר מורכב וצריך להתייעץ עם איש מקצוע איך לקחת אותה נכון.